הולכים לעשות את אתגר השתייה, אנחנו בעצם נשתה כמה שיותר עד שאחד מקי. מי שמקי, זורקים אותו על השלג. לא, שר, זה לא הזמן. זה לא הפורמט. הפורמט הזה! תראה את ההמבורגר שלי, תראו את ההמבורגר שלכם. מה? כולם נפלתם על ההמבורגר קטן, בן. אני אמרתי, I want bigger than my friend. Bigger than my neighbor. למרות שזה נראה טעים ברמות. זה טעים ברמות נראה לי. זה נראה טעים ברמות. הדבר הזה עם חתיכת אננס, זה אננס, אחי. מה, איזה אננס? זה אננס, כן. מה פתאום? זה לא אננס. זה שניצל, אחי. נראה לך גודל פה אננס, תסתכל איפה אתה נמצא. תסתכל איפה אתה נמצא, נראה לך נעלתי אותם בחוץ, אתה יודע איזה קור אחי? מינוס 5 מעלות. איזה נעים. שפוך הלב או שזה מוגזם? קח לי טוב. לא! לא בא לך ללכת איתי מכות? מסקנה? יום טוב, אחים שלי. מה אנחנו עכשיו, סילי? יש פה ציוד לכל הרמות גלישה, מתקדמים, מקצוענים ומתחילים. אני כרגע הולך לקחת ציוד למקצוענים. אתה קולט את הזלזול, אחי? אתה קולט את הזלזול שאנחנו לוקחים? לגמרי, אנחנו לוקחים ציוד של מתחילים. כן! אני לא מקצוען, אני פשוט לוקח בורד של מקצוענים, זה לא אומר שאני מקצוען. זה היה מופיע מאוד. זה רק היום השני שלנו במסקו, וצי לקח אותנו למסלול ארוך וגבוה וקשה. לא צריך לבקש פה איזה מינוס 15 מעלות. זה קל. הוא רוצה חתיכות שלמות, זה לא חוקי. יו אחי, אתה תשבור לו את עמוד השדרה, אחי. יופי. אני דוקר אותו אחי. אימאלה אחי. בקיצור כולם הלכו לאיבוד. אני נאבדתי להם, הם בטח ביחד גולשים. אבל מצאתי חברים חדשים. זה מזל. חברים טובים, אוהבים. חברים אנרגטיים, בני 18 י"ב, מזכירים את הילדות. הבעיה שהם גם הולכים עכשיו. טוב, אנחנו בדרך לאתר גלישה, אנחנו הולכים לסשן גלישה האחרון שלנו, זה היום האחרון שלנו כאן. אנחנו ננסה להוציא מונטאז' מפחיד. יש מצלמות סטילס, אני ושמאל בנו עם המצלמות, שזה מסוכן מאוד, הן יכולות להתרסק לנו. מה זה להתרסק? אנחנו חוששים לחיינו. אחי נופל על הראש, מחזיק את המצלמה באוויר, לא משנה מה. אז יש לנו גם מצלמות סטילס, יש לנו גם מצלמות גו פרו, וגם נדיב דיבר עם הרחפן שלו. אז אני יודע שזה מאתגר, אבל אני בטוח שנצליח להוציא צילומים טובים. אז שיהיה לנו בהצלחה, ובואו נתחיל. Keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like the speed of sound. We can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. עכשיו, אתה רואה שם? אתה רואה שם ירידה? נו, יש שם נער. נעבור באמצע. נעבור, קופצים מעל זה, אחי. אתה עברת את זה? עברת את זה? עברתי ונפלתי, אבל זה לא משנה, עברתי. אם אנחנו נופלים, מה קורה? לא, יותר מסלעים. תן את הרמפה הזאת, טיפה תלולה, תישען אחורה. It was at this moment he knew.
he fucked up. אני לא מאמין. אני לא מאמין. נכנסתי במשהו שנייה לפני. אני לא מאמין, צגי. יואו! פאקינג איי. די, מסכן, כואב לו עכשיו. כואב לו יותר כל אחד כזה. תשפוס לי הצוואר, תראה את הפנים. בום! יואו! הראש שלי קפץ באוויר. בשנייה, ראית? אני לא מאמין. טיפים לסלט קדמית. מה עשינו? זהו, הלכנו? נחזור לפה שנה הבאה. שנה הבאה? כן. לפה זה לא בטוח. לא? אז לאן? היד יותר טוב, אחי. איפה? אוסטריה, צרפת, שווייץ, סוצ'י. משהו מגניב, מיצינו. אוקיי. וזהו להם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. זהו, חזרתי לארץ, החופשה הסתיימה ועכשיו אני שבוז. לא בא לי להמשיך, אני רוצה לעשות סנובורד לנצח. רוצה לעשות סנובורד לפני 8 שנים בחרמון ולא הרבה השתנה, זה עדיין כיף, זה אקסטרים, אני הייתי באופוריה כל הטיול הזה. בסדר. נחזור לפורטנייט. שאלאוט ענק לאמילי יצחק. אמילי, תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים. Keep on the ground.